לשמור את זה. אני יכולה לציין. רגע, רגע. אני יכולה את השאלה שהייתה קשורה לאתמול. אתה דיברת אתמול על רצף תמונות ועל הרצף שנקטע. נכון. ואנחנו נמצאים בגאפ ברצף שנקטע, ברווח הזה. נכון, אין רצף אז. נכון, אז לא כל כך הבנתי, זה שהתמונות נקטעות, הבנתי, זה שיש גאפ, אני מבינה. לא, את לא מבינה. אוקיי, נכון, כי אני לא מבינה, מה זה אנחנו נמצאים בגאפ הזה? איך את יודעת שאין לך מחשבה? איך אני יודעת שאין לי מחשבה? כן. תבדקי עכשיו. יש לך מחשבה? בלי לזוז. אני חושבת על זה. אוקיי, בלי לזוז. עכשיו, כמו שהעיניים רואות בחוץ, תסתכלי פנימה. תסתכלי לתוך העין הפיזית בתוכך, ורגע תביטי אפילו לתוך הראש. עכשיו זה רק ראייה פנימית. תבדקי אם יש מחשבה, בלי לשאול את עצמך, רק לראות. אין. כן, איך את יודעת? ומי מדווח? יש חלל, אני מרגיש חלל. רק איך את יודעת שאין מחשבה? זה אומר שאין מחשבה שאומרת שאין מחשבה, נכון? נכון. אז מי נשאר? נשאר עצמי. מי זה? האני. ומי זה? זה לא את? כן. את לא חווה את עצמך? אני חווה. וזאת התחושה שבה מרווח. זה הבזק שמגלה את עצמו לעצמו. בגלל שזה אינסופי, ככל שהתודעה תנוח ותתמזג לתוך עצמך, זה אינסופי. אז המרווחים האלה באים כהבזקים, וכשהמרווח גדל, אז גם התחושה... לא, המרווח לא גדל, פשוט... התנאיה לא קופצת כל כך מהר החוצה מהדממה. כן? מה שקורה ככל שהתודעת יכול בעצם נחה בתוך העצמי, היא קופצת פחות, כי היא לא אקטיבית כל כך. ואז היא נחה, ואז בעצם היא נחה, שזה אומר התנועה נחה. והחוויה שלך זה שאת לעולם לא זזת. כי את לא זזה. זה אומר, שום דבר לא משפיע עלייך, שום דבר לעולם לא קרה לך, שום דבר לא נוגע בך, שום דבר לא מופיע או נראה אמיתי בלעדייך. תחושת הקיימות לא תלויה בשום דבר, לא מחשבה ולא אובייקט. זה אומר, מי שאת, זה חופש מוחלט, בלי שום רעיון מה זה. זה מצביע גם שלעולם לא הייתה לך מחשבה. למרות שמנקודת המבט של המחשבה היא תגיד, לי היו מלא מחשבות, יש לי מלא מחשבות. את מי המחשבה הזאת מייצגת? אותך? לא. אז ברגע שאת מתעוררת לעצמך, את מבינה שלעולם לא הייתה לך מחשבה, אף פעם, אפילו לא אחת. זה התעתוע שאנחנו חושבים שבעצם יש, אבל אין. זה שחושבים שאני זה שחושב. נכון. כי בחוויה שלך אין מחשבה. אז זה בעצם הייתה בתוכך איזו ראייה שראתה את עצמה, נכון? כן. זה נקרא, באנגלית הם קוראים לזה glimpse או self-realization. מה זה אומר? self-realization, the self realize itself by itself. ידיעה עצמית או התעוררות עצמית, זה אומר ידיעה עצמית, זה העצמי יודע את עצמו בעצמו. לא הייתה תנועה של מחשבה שם בשביל לחזק את זה, את הידיעה הזאת.
כמה תרגול זה לקח לך? כלום. וכמה זמן? כמה זמן זה היה? לא, כמה זמן זה לקח לך? שום דבר. אז לא היה... עכשיו עשינו את זה. לא היה מאחד בכלל. נכון. אוקיי. אז לא היה גט בכלל. אז על, מה, על איזה מרווח כן דיברת? כשאני, כשיש מתוך הרגל הזדהות ואני מזוהה עם, עם התנועה, אז עכשיו יש לי לבחון עם התנועה האמיתית ולחקור את הטבע של התנועה, כי כשאני חוקר את הטבע של התנועה, היא מתחילה להיעט ולהיעלם. זה מהנקודת מבט כבר של ההזדהות. זה שיש הבזק של מי שאני, אם לא שמתם לב, יש מה שנקרא שכחה. השכחה וההתניה, שכל עוד הן טעונות, מה זה התניה? התניה זה איזה אנרגיה, נקודה, שעדיין לא השתחררה, התודעה תצא וההרגל הוא יהיה להזדהות עם זה כאילו זה אני. אז בהתחלה, כשיש הבזק, אני חש, כן, אני זה, ואני גם, המחשבות הן שלי, ויש עדיין מין תחושה של שניים, או קודם אני שמעתי שלוש, אני הגוף, זה פיצול אישיות, זה שלישייה, אני הגוף, רגע, גם המחשבות זה אני, שם יש הזדהות, וגם אני בכלל זה, זה שרואה ותחושת הקיימות. אז רגע, כמה אני יש? אחד, שניים, שלוש, כמה? אז אם נעשה סדר, נראה שיש רק אחד ממשי. רק אחד שהוא הוא, הוא, הוא ממשי כי הוא חווייתי. אז מישהו יגיד, גם אני חווה רגש. אתה מתרגם את החוויה, אתה לא חווה את החוויה בכלל. אם תפסיק לתרגם לרגע, ותהיה לגמרי, תימצא עם החוויה, אז מה שנשאר זה אתה. כי אתה חדור בתוך התרגום של החוויה. כשאין תרגום, מי שאתה אחד עם, עם החוויה הפיזית. מה זה אומר? מי שאני אחד עם כל דבר. המחשבה בתוכי אומרת, אני, יש אני ויש עוד דבר. כשהמחשבה הזאת נעלמת, אני חדור בכל דבר, רק אני רק יודע את עצמי, לא את הדבר. כשאני יודע את הדבר, זה הישות הנפרדת. אז אתה רוצה או לא רוצה אותו? אז אני מתחיל, כן, להגיב אליי. אני נכנס בעצם למערכת יחסים. של, שהמערכת יחסים היא מאוד פשוטה. מה שמאפיין אותה? משיכה ודחייה. איך מפסיקים את התרגום? אי אפשר להפסיק את התרגום, כי זה שרוצה להפסיק את התרגום בעצם בתגובה לתרגום עצמו. כשיש תגובתיות לתרגום, בעצם מה שקורה, מזינים גם את המתרגם וגם את התרגום. אז איך מפסיקים את התרגום? שיתפתי. איך אפשר להפסיק את התרגום? אי אפשר להפסיק את התגובה. אז את מה אפשר להפסיק? אפשר לבחון במקום לנסות להפסיק. מי רוצה שהתגובה תפסיק? איפה הוא נמצא? בתוך מי הוא מופיע? האם התגובה משפיעה על עצמי? האם אני בכלל מושפע מהתגובה?
אבל גם המוטיבציה שלי כשאני בוחנת היא למקום להרצות להפסיק את ה... אתה מבין? אני תקועה שם, שכל הדברים אני עושה כדי להפסיק את... את לא תקועה שם, אני בא ואני מזכיר לך שאת מעבר לזה. כן. איך את יכולה להיות בתקועה במשהו כשאת מעבר לזה? נכון. עכשיו, בואי נבחן. את אומרת את תקועה, כן? נניח. נניח. איך את יודעת? כי אני לא מוצאת את עצמי במקום אחר חוץ מהמוטיבציה באמת להפסיק לתרגם, לעשות את ההפרדה, לרצות שזה יתחולל, להיות משפיעה. אז ההוכחה שלך שאת תקועה זה עם עוד מחשבות, עוד רעיונות. ומי רואה את כל הרעיונות האלה? עוד מחשבות. כן? מה החוויה שלך? אולי משהו קצת יותר פחות... לא, לא אינטלקטואלי. תסתכלי מה החוויה שלך. לאן אתם זזים? איך שהם באים להסתכל על החוויה, תראו, נסתכל... את הכוכבים... זזתם. קורות פה חוויות, אני לא מתאים. לא רוצים לראות, לא. ככה זזים מלראות. זזת בעצם. מה אמרת לעצמך? עכשיו, אז אני בא ואני משקף. אני אגיד לך יותר משוכלל, אני חושבת שאני לא יכולה לראות. יש לי כזאת אמונה. כשאתה שואל אותי, אני ישר מרגישה, אני לא יודעת מה לה. אני כאילו מיד לחץ, באמת. ומי רואה את זה? בסדר. תסתכלי רגע. אז זה היה שיתפת מחשבות, נכון? יופי. בלי להזיז את הראש. תראי אם יש מחשבה עכשיו, אם יש מחשבה. אם יש, את רואה אותה, כי את נמצאת מאחורה. לא? אם אין, יש משהו אחר שנמצא. זה לא אומר כלום, זה שקט. ואז רק תבדקי מה התחושה כרגע. מה היא? תתארי אותה, בלי לזוז. לא בעיניים, יותר בפנים, מאחור. מה את חשה? מאוד פשוט. תשתפי בבקשה. דיבור יכול לקרות, תשתפי. מה התחושה עכשיו? אז מי יודע? להגיד לך מה את חשה? כן. לא יכול. אוקיי. אז תבדקי, אני מזמין אותך מפרש. מה את חשה? וזה לא מבחן שאת צריכה לענות את התשובה. אני עכשיו מבחן. כן. זה לא מבחן, אנחנו לא לומדים פה תיאוריה בשביל לדעת מה לענות נכון, כי את תקבלי, כי יאהבו אותך או לא יאהבו אותך. חשוב לך לדעת את האמת. כן. חשוב לך לראות. נכון. אוקיי, אני שואל, איך אתה? אני אשאל אותי, זהו, אני אשאל אותי. כי זה בסדר. אני לא מצליחה להשתחרר מזה. אני מנצל ששאלתי את זה. כן, כן. לא, באמת. גם כולם מסתכלים עליי, זה עכשיו. אולי, אם הם מסתכלים עלייך, הם לא עוקבים אחרי ההכוונה. בדיוק, שיסתכלו לתוך עצמם, את אומרת. אז איך את יודעת שהם מסתכלים עלייך? לא יודע, אני לא מסתכל עליי כל הזמן. זה חוק המראות. אפילו אני לא הסתכלתי עלייך, אז איך הם הסתכלו עלייך? טוב.